אתם מאזינים לפודקאסט אימהות עם עדי הראש וחניאל גרוס. לא יודעת מה לעשות עם עצמי. טוב, נראה לי שזה יהיה פרק מוזר. לא משנה מה אנחנו עושים, בואו נדבר על זה שאנחנו כבר 8 דקות מחפשות איך להתחיל, אז בואי נתחיל וזהו. היי עדי. היי. מה שלומך? אני אענה את התשובה שאני אומרת כבר 5 שבועות לדעתי, בין תקווה לייאוש. אני מרגישה שבכל יום אני טיפה יותר נאחזת בתקווה, וטיפה יותר מתגברת על הייאוש, אבל ייקח עוד זמן. אני מאחלת לנו לחזור לאיזשהו מקום אחר, לטוב, לטובה. א', אינשאללה. אינשאללה. טוב, אבל זה שאת כל יום נאחזת בקצת יותר תקווה, זה כבר יותר טוב. מי שרואה אותך, מי שמאזין לא רואה, אבל מי שרואה, אימא'לה. זה לא רק מהמלחמה. אבל זה גם מהמלחמה. בעיקר. כן, קשה. אתם שניכם פה עוז איתנו, כפרה עליו, באמת אחד המקומות שהכי התגעגעתי להיות בו, בפודקאסט סטודיו. גם היום, לא אצליח להגיד את זה. בשנה השלישית להיכרותנו. אני עדיין לא יודעת להגיד איך נקרא האולפן, ואני רוצה זה לא להאמין. אלי, אני רוצה לשאול אותך, איך חווית את זה מרחוק? אז אני אגיד שהתעוררתי בטעות, או לא בטעות, תלוי את מי שואלים, אבל בוקר מוקדם של ישראל זה הלילה שלנו, התעוררתי, הסתכלתי בטלפון, הקבוצות המשפחתיות שלי, האזוריות שלי, אני דרומית במקור, שירתתי 4 שנים באוגדת עזה כקצינת חמ"ל, קיצור, למדתי בשער הנגב, עוד ועוד מעגלים של קשורים במה שקרה. הקבוצות געשו ברמה שלא הצלחתי להבין מה קרה. חברה שלי הכי טובה הייתה אצלי, קוראים לה עופר, שלחתי לו הודעה, תגידי את ערה? אז היא רשמה לי כן, אמרתי לה מה קורה? אמרה לי בואי, ירדתי למטה, דלקנו טלוויזיה, התמונה הראשונה שקפצה הייתה טנדר בסדרות, פה טנדר ועליו מחבלים פורקים עם טילים, ואני כאילו מסתכלת, מהר מאוד מבינה מה אני רואה, מהר מאוד מתחילה לגמגם, לא מצליחה להקל את מה שקורה. אמא שלי תושבת סדרות, אני כזה מתחילה רגע להגיד רגע אבל אמא שלי, ואז נזכרת שהיא בכלל בטורקיה, וקצור לא משנה מה אני עושה, אני נתקלת בזה שבכל נקודה שבה מצלמים יש לי מישהו שאני מכירה, אם לא מישהו מתמלאת חרדה, מתחילה לעבור לראות מי כותב בקבוצות, מבינה שמי שכותב עדיין איתנו, ואז עוד לא מתבררת התמונה של, עוד לא התחילו אז חטופים, או לפחות עוד לא התחילו לדווח עליהם. מתמלאת חרדה, מתחילה לפקות, מרגישה צורך להקיא, מפחדת, אימה. נכון שפיזית אני רחוקה, אבל זה היה רק פיזית מרחק. הייתי ערה סטרייט עד 6 בבוקר, הלכתי לישון קצת, קמתי עוד הפעם, לתוך זה כמובן, ורק מתפללת, שלא יעלה שם שאני מכירה, כזה. אני מתחילה לראות אנשים. אני נזכרת שאת שלחת לי הודעה. נכון. היא שלחה לי הודעה. נכון. האמת רק עכשיו אני נזכרת בזה. האמת חשבתי על אופר, האמת שזה קרה. באמת? כי אני יודע מדוע? שהיא משם. נכון. אבל זכרתי שהיא גם אצלך. נכון. אני הייתי ער. אני לא, לשם שינוי. אני מאמינה. באמת, כל החיים שלי, הצעירים מאוד, האמצע, הבוגרים וכן הלאה, הכל קשור במרחב הלחימה עכשיו. הכל. עכשיו, כמפונה, מי שלא מכיר אותי, אז אני רגע אגיד, אני גדלתי באלי סיני, זה היה בצפון רצועת עזה, זה הוחזר תחת הסכם הפינוי, גירוש, כל אחד ואיך שיקרא לזה, ומאז אין אלי סיני, ועברנו לגור במושב מסלול, כאמור נשארנו דרומים, ומסתבר שכעת גם נשארנו חלק ממה שנקרא עוטף היום, למרות שאני באמת אחרי 7 באוקטובר אני לא מרגישה שיש דבר כזה עוטף. יש נקודה בישראל בטוחה על המפה? תלוי. זה תלוי באיזה רמה את שואלת, עם איפה שאני ספציפית גרה, ושניכם יודעים, אני גרה בלב רחוב רוטשילד בראשון לציון,
מאוד בטוח שם זה נראה. סתם לידע לא כללי, יודעת. ראשון לציון מקום שלישי באזעקות. באזעקות. וגם בפגיעות, אם אני לא טועה. כן, כן, כן. כן, אני לא חושבת שיש מרחב בטוח, אני יכולה להגיד שאני 4 ימים, וזו החוויה האישית שלי, 4 ימים התכנסתי ברמה של לא יכולתי לתפקד בשום דרך, משפחות מהקליניקה התחילו לשלוח לי הודעות, עניתי, הייתי קצת, אפילו אני אגיד רובוטית, הכי רחוק ממה שאני בדרך כלל, לא יכולתי אחרת, באיזה שלב הבנתי שאם אני הקשבתי להרצאה של דוקטור טל בן שחר יחד עם אפרת לקט, שמהר כינסה את המאמנות והבינה שאנחנו צריכות להפוך להיות מועילות החוצה, ודוקטור טל בן שחר מדבר שם על מודל שנקרא מ-hopeless ל-helpful, ואני מבינה שאני נמצאת בהופלס, בחסרת תקווה, בייאוש, באמת ברגשות ג'יף, בקיצור, ועוברת מהר מאוד להבין איך אני יכולה להיות helpful החוצה, מתחילה להרצות על איך לדבר בילדית מלחמה, על מה זה מונטסורי בזמן מלחמה, בכל זאת אני באה מהגישה המונטסורית, מריה מונטסורי עברה 2 מלחמות עולם, בטח שיש לה משהו ללמד אותנו על מלחמה, מתחילה לדבר החוצה על איך למזער נזקים לילדים, ככל הניתן, תחת התופת, וזה רומם אותי. אז זה רומם אותי ברמה האישית שלי, כי הצלחתי לזוז מהחרדה האישית שלי לזה, ובכל פעם אני קצת נשבת, כי גם פה בארצות הברית יש גל אנטישמיות מטורף. כן? אצלכם באזור ממש, אני יודעת את זה גם מהמשפחה שלי שגרה באזור שלך, אני יכולה להגיד לך שבקהילה שלי, בצפון קרוליינה, הם הביאו מטוס לישראל, הם הצליחו להרים תרומות, ציוד לצה"ל ברמת המיליונים, סופר פרו ישראלים, יש שם פעם בשבוע תהלוכות, עולים שם, עכשיו בימים האחרונים התחילו לתלוש את שלטי החטופים, אבל סופר אזור פרו הישראלים והיהודים. האם הם כולם ככה או לא? הנה, אני כבר מתחילה לבכות, כי אני חושבת, היא רק אמרה חטופים, התחלתי לבכות. יופי, הולך להיות שמח היום. רגע, לי יש שאלה, שבאמת מסקרנת אותי, אלי. קדימה, תשאל. את אומרת שאת חלק מקהילה, בכללי, נכון. לא רק יהודים. נכון. יש אנשים ששינו את אורם? אני יכולה להגיד שהשכן שלי זה שגר ממש ממש מולי, אני מעולם לא שאלתי מאיפה הוא במקור, זה כאילו לא שאלה שנהוג לשאול, ואף פעם לא שאלתי, וגם שכנים אמריקאים זה לא שכנים ישראלים, בסדר? אומרים שלום שלום כשנתקלים בדרייבווי ובזה זה נגמר, היי היי, good morning, good afternoon, בזה זה ייגמר, אין מעבר לזה, אני יכולה להגיד שמאז המלחמה הוא לא אומר לי שלום. אוקיי. אז הוא לא אמר שום דבר, אבל הוא אמר המון, מבלי לדבר. כאילו את קשורה לזה בכלל. נכון. קודם כל רגע אני אגיד שזה ממש סבבה לי, אני קשורה, אני ישראלית, אני יהודייה, אני ישראלית, אני לא מעלימה, לא מכחישה את הזהות שלי לרגע, וזה ממש סבבה אם לא בא לו לדבר איתי, כי הוא בצד אחר של הדבר הזה, על אף שבעיניי אין פה צדדים, יש רק צד אחד, והוא הצד שלנו, ולא כי אני ישראלית, אלא כי אי אפשר לתמוך בטרור בכל דרך שהיא. אז כן, מרגישים את זה, הילדים שלי צעירים, אני אומרת תודה על זה מדי יום, שהם צעירים ולא חווים, אבל כן, אפשר להרגיש את האווירה מאוד מאוד מתוחה פה באוויר, נזהרים איפה מדברים, גם פה בג'רזי ובטח בניו יורק, הקימו כאן תרומות ענק ומסעות ענק וקרגויים גדולים שהגיעו לארץ, וזה אולי המעט שיכולנו לעשות ברמה הגשמית, אבל המלחמה האמיתית של תושבי ארצות הברית היא דווקא בתוך הבית. היא דווקא פה. כדי שהילדים שלנו יוכלו להמשיך לגור פה, יש בהלה נוראית למי שיש לו ילדים בקולג', באוניברסיטאות, המצב פה באמת באמת לא טוב. עכשיו ביחס לעובדה שיש מלחמה בישראל, אין לי אפילו זכות לדבר. אבל אם אני רגע מנתקת שנייה ולא לרגע ונותנת הצצה לתוך חיים בחול, מבהיל, מדאיג, מלחיץ, מעלה שאלות. אגב, אני חוויתי מבצע אחד כשגרתי, אבל זה, אני לא זוכרת גינוי אלימות וגינוי שנאה, כמו שהמלחמה הזאת יוציאה מכל מקום.
נכון. זה זה לא אותו באמת. דבר, אבל אני רוצה רגע להגיד משהו יפה שקרה לצד זה, או לא יפה, אבל ראוי שקרה סוף סוף. בעבר כשהיו הפגנות, בין אם זה פרו-פלסטיניות, בין אם זה נגד הכיבוש הישראלי וכן הלאה וכל מיני סיסמאות כאלה ואחרות, אנחנו די היינו בצד של הדבר הזה. היום, בגלל מודעות החטופים, שיש הרבה מאוד אנשים שלצערי באים ותולשים אותם, ולא נותנים לנו להפגין או למחות או להתפלל שישובו הביתה, היום כבר יש מה שעושים, יש אדם שעומד, כמובן לא זוכרת השם, אני מיד אסתכל ואגיד רק כדי לתת לו את הקרדיט על הדבר, הוא ממש הולך אחריהם, כאמור מוצא את השמות שלהם, כל מה שהוא מבקש זה לצלם את פניהם, מוצא את השמות שלהם, מוצא איפה הם עובדים, איפה הם לומדים, לאן הם שייכים, לאיזה ארגונים, כותב מכתבים, שולח עורכי דין יהודים שיכתבו להם, דואג מה שנקרא למוטט אותם בעולמם האישי. קודם כל יש על זה דף פייסבוק, הוא עשה על זה דף פייסבוק, אני מנסה להיזכר איך קוראים לו. איך קוראים לאדם, אני לא זוכרת, הוא מקסים, הדף פייסבוק נקרא ג'וזי ניו יורק, אבל הוא עושה את זה ממש סביב כל ארצות הברית, וזה לא רק בניו יורק, פשוט בניו יורק זה תמיד הכי מורגש. כשאני רוצה, אני לא יודעת, אבל הלוואי שמישהו שיכול להקשיב לזה, זה יעזור לו. אני רוצה רגע להגיד על כאן ועכשיו, זה לא תורנו עכשיו. למזלנו, יהודי ארצות הברית כרגע לא נרדפים. אז כל פעם שאני מתמלאת בחרדה, אני מזכירה לעצמי שבכאן ועכשיו, אנחנו עדיין יכולים לחיות. לא נרדפים איפה שאת אולי גרה. לא נרדפים נקודה. אין כאן, בואו רגע נעשה. יש התנכלויות, אחד נהרג עכשיו בהפגנה. נכון, היו... רגע, אבל הוא הלך להפגנה, קודם כל זה סיפור עצוב מאוד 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 מאוד, הוא יהודי אמריקאי שעשה הרבה מאוד טוב לישראל, אבל הוא הלך להפגנה פרו-פלסטינאית. נו. אוקיי? הוא הלך למקום שלא צריך ללכת. אני רגע אגיד... הוא לא עשה שום דבר שלא חוקי. נכון, אבל הם יצורים מאוד מאוד אלימים, וזה קצת כמו ללכת ללא הערי ולבקש ממנו לא לסגור עליך. לא יודע. זה... לא יודע. הכוונה שלי שאף אחד עוד לא דפק כאן בדלת, הוא לא... אני רואה פרו-פלסטינים שמורידים בארצות הברית, בוושינגטון, דגלים של ארצות הברית. נכון. למה בוושינגטון? כאן בלקסינגטון אבניו, פה בניו יורק, בניו יורק סיטי. הבעיה שלי איתם זה שאני מנסה לכל החברים האמריקאים שלי, ממש מנסה להגיד להם, תגידו, לוחמי חופש, מה עשתה להם ארצות הברית? ארצות הברית נותנת מיליונים של דולרים, מה עושה לכם ארצות הברית? להפך, תתמכו באמריקה, הם רעולי פנים, אוקיי, אז אי אפשר לזהות אותם, אי אפשר ללכת אחריהם, הם רעולי פנים, אבל אם אתה שואל אותי, ואולי זה לא צריך להגיד את זה בהקלטה של הפודקאסט, או אולי כן, אני לא חושבת שהעולם הנאור, המערבי, אנשי החופש, אנשים שמחזיקים בדעות מספיק חזקות, מבינים את הסכנה שכרוכה בתמיכה בפלסטין. חמאס ותומכיו הם טרוריסטים, אחרוני האדם, אין להם זכות קיום. אני רוצה רגע להגיד משהו, כי האסלאם, אוקיי, הם לא שם. את יודעת, לא, ממש לא. צריך לנקות את זה, כי אני גם שומעת פה את השיח אצלנו בישראל, את יודעת שכל אחד שהוא קצת נראה, הכל יש עליו עליו, נכון, חשדנות, מובן לי, חיה אותה בכל רגע נתון, ברמת שמירה עם נשק מחוץ לגן של הבת שלי. סבבה? זה המצב כאילו. ועדיין צריך להבין שהיה לי על זה גם היום דיון, שאנשים היו בשוק מהדעה שלי. צריך לזכור שזה קומץ ביחס. אנחנו מדברים על אנשים שהם לקחו את האסלאם והפכו אותו למשהו אחר, סטייל דאעש, אל-קאידה וכאלה. זה לא האסלאם שאנחנו מכירים. באסלאם, במהות של הדת הזאת, היא דת שלא רוצחת, היא לא דת כופה דברים. אני אעזור לך. אנחנו מכירים צד מאוד יפה של האסלאם, זה כולל את הדרוזים, זה כולל את הבדואים, זה כולל אנשים ששם, שהם אנשים טובים, שהם פשוט בני ערובה. זה לגמרי, זה אנשים אני חושבת שזה פעם ראשונה, ובוא, אני לא ילדה תמימה, אני לא הייתי תמימה בתור ילדה, ואני בטח לא בן אדם תמים, ואתם מכירים אותי. תקשיבו, אני לא חשבתי
שיש רוע כזה בעולם. אני לא יכלתי להכיל את זה, אני אומרת, אותי זה לא הפתיע. לא הפתיע אותך? לא, אתם זוכרים, רגע, לא, אני באמת, כאילו, עם כל הזה, אתם זוכרים את הסרט הנחשול? כן. כן, בטח. זהו. אני לא טובה בסרטים. זה יכול לקרות שנייה, בכל אני אתן לך מה זה הנחשול. וגרמניה 39, זה אותו דבר. רגע, שנייה, אני רוצה רגע להגיד משהו, שנייה על הסרט הזה, אני רוצה רגע להגיד משהו, וזה אולי המקום שלנו, בתור חברים, אנחנו חברים שלושתנו לפחות, לגמרי המקום להגיד, לא כל מוסלמי הוא אדם רע, אני דרך אגב לא דיברתי על מוסלמים, אלא דיברתי על פלסטינאים, או תומכי פלסטין, או תומכי מה שנקרא חמאס, כל מי שחמאסניק סלש תומך חמאס, הוא שווה ערך לחמאסניק מבחינתי, אתה לא יכול לתמוך בחמאס כשאתה תומך בבני אדם, עם כל הכבוד, אז יש רק דרך אחת, לתמוך באנושיות, הם איבדו כל אנושיות, כל צלם אנוש, והם עשו שם זוועות, שבדיוק כמו דורות קדימה ידעו, גם כשאחרון ניצולי השואה לצערי יעזוב את העולם, אני מקווה מאוד שהנינים של הנינים של הנינים שלי עדיין ידעו מה היטלר עשה ושותפיו מה עשו באירופה. ככה אני מקווה מאוד שהנינים של הנינים שלי ידעו מה קרה ב7 באוקטובר ומה חמאס עשה. כן, בוא נדבר רגע על ילדים. בוא נדבר רגע על ילדים, כי זה המנדט שלנו. עד איזה נקודה עדי אפשר לחשוף? כאילו, איפה עובר הצנזורה? הצנזורה, אני אגיד לכם, כי אליה דיברת על זה שאת הפכת להיות תקווה, אני חירבתי לבבות של ילדים, זה מה שהרגשתי. כי הילדים של אלי, היא אמרה קטנים מדי, נכון. אז אצלך אני שואל. המזל שלי, שהילדה שלי קוראת נורא התחלתי, היא יודעת לחבר, היא לא מבינה הכל, ומתחת לבית שלי, ממש קרוב לבית שלי, יש את כל קרזות החטופים, ברות שאתה בטח היית. ושוב, זה מתחת לבית, זה יומיומי ללכת לשם, בדרך הזאת, ואת יודעת, והיא הסתכלה, והיא יצרה, והיא אמרה לי באיזשהו שלב, אמא, מה זה? זה לא היה פה, מה זה האנשים האלה? וגם אותנו זה תקף בהזיה מוחלטת, היינו עסוקים באיזה תאום ביתית שלנו אישית, וזה קרה, התעוררנו לכל ההזקות, הבנות לא הבינו בכלל מה זה, ואז מהר מאוד, אותה תמונה שאת מדברת, אני הבנתי שאני צריכה לאסוף רגע את הבית שלי, הסברתי שיש מצב מבלבל, זה המילים הראשונות שממש יצאו לי מהפה, מבלבל, ההזקות שומרות עלינו כרגע, אחר כך באותו יום הבנתי שמשהו בי השתנה, גיליתי שאחת מחברותיי הטובות ביותר, אחותה היא היום, היא כבר הרוגה, היא נרצחה, אבל אז הייתה בגדר נהדרת מהמסיבה. ידעתי את זה, ביום ראשון בערב, ידעתי שאני הופכת לחנך כיתה, אני לוקחת ממנה את החינוך כיתה שלה, לוקחת אותו עליי, ילדים כיתה ה', אז כשדור נגיד שאלה אותי אמא מה זה, והיא כבר ידעה שיש מלחמה, ושוב, כשאני אומרת מלחמה, היא יודעת שיש טילים, ופה, זהו זה נגמר, לא, אין את זה, אין מעבר, היא יודעת שיש טילים. אז אני רגע רוצה, אז זה לא בדיוק צנזורה, צנזורה זה בעצם, אם אני רגע מחזירה לשאלה של עוז, הצנזורה עוברת מבחינתי במקום שבו הילד יכול להרגיש מאוים, זהו. אם עכשיו על דור שומר לדעת שהזקות שומרות עלינו כי יש שם רחוק מלחמה, זה שומר על דור. נכון. ילד בכיתה ה' לא יתרצה מהתשובה הזאת. אז רגע, אני אתן לך כי הייתי גם שם וגם שם. אז יאללה, קדימה. בהסבר של הקטנים, וכשהיא ראתה גם את השלטים עכשיו, האינסטינקט אמר לי, אוקיי, אני צריכה לענות פה משהו, הסתכלתי ואמרתי לה, את רואה את כל אלה? דור, ונכון אנחנו במלחמה, ואנחנו הטובים במלחמה, את רואה את כל אלה? כולנו גיבורים של מלחמה, ואנחנו מראים להם, ואנחנו רוצים אותם שלמים, כי הם אלה שהפכו את המלחמה שלנו לגיבורים, הם אנשים חשובים לנו. ואז היא הסתכלה ואמרה, אמא, יש פה המון ילדים. התחלתי לבכות, ואמרתי לה, נכון, גם אתם גיבורות,
וזה חלק מזה, כי זה שמה יותר, ופה זה נעלם, ואת יודעת, ואני כזה הולכת מהר שהיא לא תצליח לקרוא את זה, אז זה מהבחינה של הקטנים, אני תכף מדבר על זה בכלל. אני תכף אתן תשובה מאוד ממוסדת על מה להגיד לילדים קטנים, כי זה שיח דור צעירה, לא קטנה, כן. והיא צעירה, עדיין היא בטווח שבו היא כבר עושה את קו התפר לשלב ההתפתחותי הבא. זהו. אז לכן היא לא בדיוק ילדה צעירה. ובכיתה ה' אתם צריכים להבין, זה הכל קרה ביום שבת, ביום ראשון בערב הבנתי שאני צריכה לקחת איזשהו פיקוד מתוך הבנה של חברות עמוקה, שידעתי שזה מה שהכי יעזור לחברה, באמת אחת מהטובות שלי שאני כל כך אוהבת בנפשי, ידעתי שזה הכי עזרה שאני יכולה לעשות לה, לקחת ממנה רגע את העבודה, תתרכזי במשפחה, כמובן שזה היה בשיח בינינו, הבית ספר קיבל את זה בצורה מהממת, יום אחרי זה כבר ישבתי עם, כמובן דיברנו עם ההורים, הסברנו להם את הסיטואציה, ההורים מאוד מאוד עטפו את זה, יום אחרי, אני חושבת שביום שני או יום שלישי, אני כבר הכל קצת מבולבל לי, עליתי לכיתה והייתי צריכה להיות המבוגר האחראי של ילדים לא קטנים, הם בהי, הם עם מכשירים סלולריים. עכשיו, צריך להבין שאנחנו כמבוגרים היינו בקאוס, היינו בטוטלוס, כאילו הורים חרדתיים, הורים שיושבים על טלוויזיות, שהרבה פעמים זה היה בכל מקום בבית. עכשיו, מי שלא בא מהעולם הזה, ומי שבאמת לא יודע לעשות הבחנה, וזה לא לטוב או לרע, כי שוב, גם אני יכלתי לשקוע ולראות את זה, ובחרתי שלא. אנחנו בבית לא פותחים טלוויזיה בנושא הזה, מתוך הבנה שאני לא יכולה שהבנות שלי ייחשפו לזה, ואני מקור הסינון שלהם. אז אחד הדברים שאמרתי לילדים, ודיברתי עם ההורים, וביקשתי כבר ביום השני או השלישי, שכולם בלי יוצא מן הכלל מוחקים את הטיק-טוק, התחלתי לסנן, קודם כל בפונקציונליות, לסנן את הרשתות, ואז אמרתי להם, תקשיבו, אני יודעת שאתם יודעים דברים, אני יודעת שאתם יודעים יותר מדי דברים, עכשיו אתם פותחים מולי, מי שרוצה בפרטי, מי שרוצה פה, אתם שואלים שאלות ואתם מקבלים תשובות. ואז יכלתי להבין את המקום, ואת כמות הפייק, ואז הייתי צריכה לנהל איזו אופרציה, והתחלתי להסביר להורים איך הם מסננים את הבית, איך הם מנקים את הילדים. הקפדתי 3 שעות ביום, לעלות לזומים, זה גוגל מיט, זום, לא משנה, עם הילדים, כדי לתת איזושהי שפיות, כדי לתת איזשהו צחוק ילדים, שזה היה חשוב גם לתוך הבתים, כי פתאום ההורים, ראו ילדים שקודם כל, את יודעת, הם במסך, אבל הם במסך מגונן ובמסך שומר, הם צוחקים, אז משהו בבית הוריד את כל הסטרס הזה, כי פתאום יש צחוק, אז הרבה פעמים גם את ראית מאחורה ככה הורים ועוד ילדים, והאחים הצטרפו לזומים שלי. שרגע אני אגיד, זה קורה במרכז הארץ, זה לא קרה בשום מקום אחר שלא, ממש כאילו, הנה הדרומית שלי, יוצאת. הזכות בכלל שתעלה מורה לזום 3 שעות ביום עם כיתה, אוקיי? אני רק אעשה הקבלה, בשער הנגב אין שכבה כמעט שלא נפגעה, אין שכבה שכמה כיתות בינינה לא, כאילו חלק מהילדים ישבו 7, חלק מהילדים היו עסוקים לחפש את המשפחות שלהם, שלא לדבר על זה שמרבית הילדים הפכו להיות פליטים בארצם, בלי כלום עליהם, בלי יכולת, איזה זום. אז לתווך להורים, וואו, זה נשמע לי פריבילגיה, מה זה רחוקה מהמציאות שהייתה? אני יכולה להגיד שנייה, שעשית את הכי טוב שאת יכולה בתוך העולם שלך. בתוך עולמך, שבכיתה הזאת כנראה, לא כנראה, בטוח, ניצלו נשמות של ילדים צעירים שיכלו לעשות עיבוד על המידע בעצמם. אז אם אני יכולה רגע להגיד בשורה אחת מכל הדבר הזה, זה אל תאפשרו לילדים בשום גובה שבעולם, גם לא חיילים, לעשות עיבוד בעין, עיבוד על המידע בעצמם. זה לא אומר, תלכו, תעשו קדיחה על מידע. זה בכלל לא היה שם. לא. לגמרי, זה תתחילו בזה של, רגע, אז מה אתה יודע? מה את יודעת? כשזה, כמובן, בוא נגיד, 7 ומעלה, בסדר? אני רגע חושבת על ילד ישראלי. שנייה רגע, אגב, אני יכולה להגיד לך שכשילדים התחילו להגיד דברים שהבנתי לאן זה הולך, עצרתי, כי ידעתי שיש בכיתה הזאת ילדים שלא צריכים לדעת את זה, שהם ידעו הרבה מעבר,
ההורים שם קיבלו גם נו, לא ממקום רע, אלא ממקום של בואו, צריך פה לעשות עבודה, הילדים האלה צריכים לחזור לישון בלילה, רק להבין את הסיטואציה, כל הדבר הזה קורה, שאני פליטה מביתי, לי אין ממד. ראשון מטווחת בטירוף, ביום שבת לדעתי, באחת מהזקות כבר הבנתי שזה גדול עליי כבן אדם בוגר, קיפלתי את ביתי, את ילדותיי ואת יואב, והלכנו לישון 3 שבועות, לא ישנתי בבית. מצוין, זה אחריות. הייתה לי אחריות על הבנות שלי, וככה, מתוך בתים אחרים, מתוך אחי ואחותי, הייתי אצל אחי ואחותי, לא הייתי ברחוב, לא הייתי בזה, זה המקום הכי שלם שיש. הייתי ופינו לי שם חדרים, והיה לי חדר, והייתי עולה ללמד, וזה היה שפיות, אני חושבת זה פריבילגי נורא, כי זה גם הציל אותי. ממש פריבילגי. זה הציל אותי בהרבה מקומות. אני יכולה להגיד לך שהייתי מהראשונות שקמו ואמרו, אוקיי, אני רוצה לנסוע לדרום ולהיות שמה במצב הזה, אולי שם אני יכולה לעזור, זה היה בלתי אפשרי בשלב הזה בכלל, לא היה אפשרות כזאת. וכשהבנתי שמגיעים פליטים, אני לא יכולה אפילו להגיד את זה, שהתקרבו וידעתי שיש בראשון, היום אצלי בבית ספר לומדים ילדים מאשקלון, צירפנו אותם כרגע מי שרצה והצלחנו ליצור קשרים, נכנסתי, ביקשתי, המנהלת שלי עשתה באמת את כל כוחה, והיום לומדים אצלנו ילדים שנפגעו ומקבלים אצלנו, ואני מרגישה שזה הכי טוב שיכלתי, כי לצערי לא אפשרו לי לעבור לגור באחד מהמלונות, ביקשתי גם לעשות את זה אחר הצהריים, כדי שאני לא אפגע בכיתות אם שלי, זה היה בלתי אפשרי כרגע, לא זה, אז טוב, אז בוא נעשה רגע סדר. ישראל היום מחולקת לאיזה 4 חלקים, אם אני עושה את זה ממש גס, וממש, זה לא ככה, אבל רגע נחלק ל4 חלקים, אם אפשר, בסדר? אם אפשר, כי צריך לעשות רגע שנייה סדר, ולתת פה ערך שירוץ קדימה. 1, יש קו ראשון לטבח, שאותם ילדים לא היו צריכים שום מסך טלוויזיה, בסדר? או שום סלייד של מידע שהגיע דרך אינטרנט כזה או אחר, אלא קיבלו את הכל, מה שנקרא, שורה ראשונה בבימה, לתוך ההצגה. נורא זוועה, זה חתך ילדים ששם צריך רק אנשי טיפול. לא אף אחד אחר, לא כלום ושום דבר, מלבד אנשי טיפול שמתמחים בנושא הספציפי הזה. נקודה. אני רגע שמה אותם בצד, הם הדבר הכי חשוב בעולם, אבל אני... אגב, רגע, זה צפון ודרום. זאת אומרת, יש גם מפונים מדרום, מצפון... רגע, אני מדברת על... נכון, רגע. 7 באוקטובר, אלה הילדים הכי משמעותיים במדינת ישראל. הילדים הראשונים כצאן לטבח, הם הראשונים. בהם צריכים לטפל רק אנשי טיפול, לכן בחלקת האלוהים שלי הפרטית, כאן ברבע האדמה שאני שולטת בה, לא יכולה כרגע מעולמי לתת לכם כלום, חוץ מלחבק אתכם ולהגיד לכם שיעבור. זהו, אין לי מה לעשות עם זה. השלב הבא זה ילדים שהיו שם ולא נחשפו, כאמור, לא יודעת איך, פסח עליהם, שמרו עליהם, צה"ל כבר הגיב, ילדים שלתוך הבית שלהם האישי, לא נכנסו מחבלים, לא הגיע אש, לא הגיע תופת, אלא רק שמעו, אבל היו... תכניסי בסוגריים תושיית על של הורים מסוימים שידעו איך להעביר את כל הזוועות האלה מבלי שהילדים הרגישו. לגמרי, זה מטורף. זה מעבר לתושיית על. אני אגיד שיש לי חברה שהייתה סגורה עם 3 ילדיה בממד, ואנחנו מתכתבות, ובאיזשהו שלב היא אומרת לי, אני מתחילה להריח ריח של עשן, ואני אומרת לה, זה לא אצלך בבית. אם זה היה אצלך בבית, היית מתחילה להשתעל. היא אומרת לי, לא, זה אצלי. אני אומרת לה, זה לא אצלך אהובה, זה לא אצלך, תנשמי, תתחילי כאילו להרטיב מה שאת יכולה להרטיב כדי שיהיה לך במה לחסות את הילדים, ועם 3 ילדים צעירים בתוך ממד סגור, הרבה מאוד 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 שעות, אין לאן לצאת, אין לאן לברוח, הדבר היחידי שאפשר להרטיב איתו את הבדים, זה רק בדבר אחד, בשתן. בסדר, רגע, בואו נעשה שנייה סדר כדי שתבינו כמה ממדי הזוועה, והיא מספרת לילדים שהם הולכים לשחק משחק. כשהיא בפנים מפוררת וחושבת על דבר אחד, אם זה אצלי בבית, אני חושבת שזו השאלה הכי קשה שאי פעם נשאלתי, היא אמרה לי, מה אני עושה אם הם אצלי בבית, ואני אומרת לך, אני הולכת לרצוח את הילדים שלי לפני שהם יעשו את זה.
אם הם פותחים את הדלת של הממד, אנחנו כבר לא כאן, ואני באותה שנייה יושבת פה מפורקת, בוכה את נשמתי, לא מצליחה לנשום, ומשכנעת אותה שזה לא עשן מאצלה. אז רגע, אני רוצה לחזור רגע לפרק, ואני עושה פירוק גס רק כדי לתת כאן כלי שתוכלו לקחת הלאה ולעשות איתו משהו. הדבר הראשון, אותם ילדים שנחשפו לזוועות ברמה האישית, רק אנשי מקצוע, חיבוק גדול להורים, ולהגיד להורים, תעשו משהו אחד ביום, כדי שיהיה לכם עוד טיפה של אוויר, לתת לילדים ולגורי האנוש המהממים שלכם, שהתבגרו בן לילה ב10 שנים אם לא יותר. זה אחד. הדבר השני זה ילדים שהיו בתוך מרחב התופת, אך לא נחשפו לתופת באופן ישיר. כן הייתה תושייה כבר כשחילצו, מאוחר מדי, מעט מדי, אני איתכם, אבל כשכבר כן חילצו משפחות מתוך התופת, שהבתים שלהם לא נפגעו, כן כיסו לילדים את העיניים, כן ביקשו מההורים לגונן, כדי שהם אפילו לא ייחשפו למה שקרה לקיבוץ או למושב שלהם, או לעיר שלהם, או לכל מקום אחר שהם מכירים, כדי לשמור עליהם כמה שאפשר. לאותם הורים שהילדים לא נחשפו, הנה הזמן להגיד, הבית שלנו בטוח, ראית? הוא שמר עלינו. ההורה היום, כל הורה, אבל בטח הורה כזה, לא מרגיש תחושת ביטחון. הילד לא חווה את מה שאנחנו המבוגרים חווים. הוא להפך, הוא חווה שהבית שלו היה מוגן עד שבא חייל בא והוציא אותו. כזה פשוט, במרכאות. איזה הגנה מדהימה. הבית שמר עליי, החיילים שמרו עלינו, מדינת ישראל נכון? עשתה את עבודתה. נכון, אנחנו המבוגרים באמת נלחם את המלחמות שהם לא היו צריכים בכלל לחוות, אבל כרגע לעולמם הפרטי והאישי, תודה למי ששמר עליהם, זה קרה. אני מנצלת את העובדה כדי לפשט ילדית, זה מה שאני עוסקת בו, זה בעצם התיווך בין שפת מבוגרית לבין שפת הילדים ילדית. הבית שמר עלינו, הממד הוא המרחב המוגן, אמא ואבא פה איתך, החיילים הם חזקים, יש לנו את הצבא הכי חזק בעולם, והוא בא ושמר, ונכון, יצאנו, והכל בסדר, אנחנו בריאים, אנחנו שלמים. רגע, טיפה מעל גובה דשא, כבר יכול להיות חבר שכבר לא איתנו, חברה שלא איתנו, אמא שלא איתנו, בניגוד לתיווך של אדם מבוגר, סבא, סבתא או שכן מאוד מבוגר שנפטר, ששם יש מלל מאוד ברור מה צריך להגיד, כאן מדובר ברצח. בסדר? לתווך רצח לילדים זה מאוד מאוד לא פשוט. ואז אני לוקחת רגע אחורה ושואלת שאלות. באופן כללי שאלת שאלות זה מה שאני רוצה, זה הכלי שאני חולמת להעניק לכל הורה היום. אל תיתנו תשובות כשאתם לא יודעים מה לענות, תשאלו שאלה חזרה, מה אתה חושב שקרה בעצם? אז מה זה אומר? איך אתה מרגיש? מה את חושבת שאנחנו יכולים לעשות כדי לעזור לדנה להתגבר על זה שאימא שלה לא פה? רגע, כששאלת שאלות תמיד תתחיל מהמבוגר המאוד בטוח בתוך חוסר הביטחון שלו. משמע, כשאני לא יודעת לענות, אני אומרת, וואי, זו שאלה נהדרת, אני לא יודעת, אני לא בטוחה. אני הולכת לבדוק. אני יכולה רק להגיד שבכל נושא השאלות האלה, לא את השאלה למה. כן. זאת שאלה, נגיד, ששימו אותה בצד. לא צריך לשאול את הלמה, אין את הסיבה. אנחנו לא מדברים בסיבה, אנחנו רוצים תשובה. סיבה, אין לנו. אנחנו לא רוצים להגיע לסיבה. באופן כללי למערכות יחסים תורידו למה זה שאלה עם משמע, תחשבו שעכשיו אני פונה אלייך ואומרת לך, עדי, אבל למה את עם חולצה לבנה? למה לבן? כי אני רוצה להאמין בטוב וקייה. יאללה, אגז, ענית, אבל חד משמעית הדבר הראשון שאדם יעשה, ותנסו את זה עם בני הזוג שלכם או עם חברים שלכם בגובה העיניים, תשאלו למה, תראו אדם מתגונן, בעוד שתשאלו מה הסיבה, שזו השאלה המחליפה ללמה, מה הסיבה, יהיה אדם חושב. אנחנו רוצים לייצר בני אדם חושבים, לא בני אדם מואשמים. אז שכבה ראשונה דיברנו, שכבה שנייה דיברנו, שאלת שאלות, יצירת מציאות שהיא מאוד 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 נוף וצופים לעומת האמת, אבל משהו שיגן על נפשם, וזה התפקיד שלנו. השכבה השלישית זה ילדים שנמצאים בטווח האזעקות, בטווח השמיעה של תוך זה, ראשון, אשקלון. בטווח הסרטונים, בטווח הרשתות החברתיות, לגמרי. בטווח החרדות ההוריות, בטווח הטלוויזיות. זה, את יודעת, זה לא רק ההזקה, ההזקה ניחה, אוקיי, אתה יודע, אתה יכול לפרט את זה, ההזקה, ואני אומרת את זה פה, ההזקה היא במיוחד הקול המלחיץ הזה, זה בשביל לא לעודד שעננות, זה כדי שאתה רגע תעמוד, ותדע שזה הזמן שלך, כי מישהו פה אחראי ושומר עליך. זה הדרך, זה הפתרון, זה המילים הכי ברורות, אנחנו ככה כדי שאתה יודע, אם זה יהיה מוזיקה, איך אתה יודעת, שזה מוזיקה של אוטוגלידה,
זה נעים לנו. כן. פה אנחנו עומדים, ואנחנו רגע מבינים שאנחנו צריכים, כי יש מישהו, אנחנו מוגנים. זה הנקודה. נכון. אז עם ילדים כאלה הייתי עושה בעיקר סימולציות למה קורה כשיש אזעקה, איך אנחנו מתנהגים, ומוצאת צליל אזעקה ביוטיוב, זה ממש פשוט, מוצאת צליל אזעקה ביוטיוב ומשחקת משחק, בוא נעשה אזעקה עכשיו, איך אנחנו מתנהגים באזעקה, בואו ננסה, זה אחד. הדבר השני, הופכת את הממד סלש מקלט, סלש לא יודעת מה, בטוני, כל דבר כזה, מיגונית אפילו בחוץ, למקום, אחד אם זה מקלט או מיגונית וזה קהילתי, אז בכלל הופכת את זה לפרויקט של כולם, אבל גם אם זה במרחב הפרטי שלי בבית, בתוך ממד אחד סגור, הופכת אותו להיות החדר הכי שווה בבית. הכי שווה בבית, שהילדים נמצאים בו, no matter what, גם ככה הם יהיו שם. אם זה בני נוער וקונסולות משחקים, תדביקו שם 2. אם זה ילדים ויצירה תעזור לאבד רגשות ולתמלל ולהוציא אנרגיה. תחשוב שאלי אומרת יצירה, שהיא האנטי יצירה לעולם, היא לא מכניסה כלום, כל מה שיש בו צבע, הדבקה וכדורים, היא כאילו פונפון זה כאילו האויב. היא אומרת, תשימו יצירה בבית. אני חייב להגיד רגע משהו, אתם מאחרות פה בהרבה זמן, אני כועס עליכם. המידע שאתם נותנות פה עכשיו הוא קודש קודשים. אתה צודק. רגע, יותר מזה שאתה צודק אני אגיד שבפעם הראשונה שהעברתי, אפרת לקט והקימה את חמ"ל הורות, בפעם הראשונה שהעברתי הרצאה הייתה על מלחמה בילדית, איך מדברים מלחמה החוצה, איך אומרים לילדים צעירים מה זה חטופים, מה זה נרצחים, מה זה חדירת מחבלים ועוד מילים קשות. א', אנושית שלום, לא לחצתי על הקלטה, שכחתי להקליט. אז ההרצאה לא עלתה, אבל הסשן השני שעשיתי עלה. ויחד עם זה ניתקתי, אמרתי, איך לא הקלטנו את זה באימהות? כאילו, מה חשבנו לעצמנו? אבל רגע, יש לידי 2 בנות בתוך העולם הזה, שהיא צריכה לדאוג להם. עדי, יש לה מעבר ל2 בנות שלה, עשרות ילדים שתלויים בשפיות שלה, ואני רגע אגיד, הפודקאסט הזה הוא החלום, התגשמות החלום הכי טוב של עדי ושלי, ויחד עם זאת, כרגע עדי יכלה לתרום במרחב שלה, ואני במרחב שלי, דרך המשפחות בקליניקה, דרך הקהל של חמ"ל הורות, דרך הקהל באינסטגרם, מה שיכולנו נתנו. נכון, זה מאוחר מדי, ואני מתנצלת על זה, ואני מכה על חטא, אני מבטיחה שאנחנו ניתן יותר ויותר ויותר תרגילים שאפשר לעשות בבית. אני רוצה לדבר על הקובייה האחרונה של הילדים שעוד לא הזכרנו אותם, והם ילדי הצפון, שבכל מציאות חיים אחרת שלא כלולה בתוכה 7 באוקטובר אחריו, מה שקורה היום בצפון היה המלחמה של ישראל. מישהו צריך לדבר על זה. בואי, רגע, אני אשים פה משהו שהוא נורא נורא חשוב להגיד, ואני אומרת אותו הרבה, במיוחד להורים, שבאמת חוששים רגע לילדים. ואני לוקחת את זה כי אני המבוגרת פה בחדר מבחינה גילאית, אני גדלתי עם הבנה שיש קטיושות, אני ידעתי מה זה, אני הסתובבתי במדינת ישראל כילדה עם מסכת אב"ח, תל אביב, תקופות פיגועים שאני לא שוב זה גם לא היום רוב הילדים פחות נוסעים באוטובוס, אבל אוטובוס היה אימור, ליטרלי אימור אם אתה יורד או לא, אני זוכרת פה פיגועים מפגרים, באמת אני אומרת. מה זה זוכרת? למי שיודע, באלי סיני היה פיגוע חדירה. ביום שקרה 7 באוקטובר, באותו תאריך עברי, כאמור באותו יום של סוכות, של שמחת תורה, קרה בדיוק באותו יום חדירת המחבלים באלי סיני. אני הייתי נערה שבורחת יחד עם חבריה מ2 מחבלים מרצחים. שם בפיגוע נרצחו בדם קר אסף יצחקי ולירון הרפז, שבמקום דמם. לעד הפיגוע הזה היה חלק מליבי, וכשקרה 7 באוקטובר זה העלה את כל הטראומות שלי בתור ילדה חזרה לפני השטח, כשרגע לגדול במדינת ישראל, צפון, דרום, מרכז, מערב, שפלה או ערבה, כולנו קצת פוסט-טראומטיים או המון פוסט-טראומטיים. כרגע ילדי הצפון זקוקים לעטיפה מאוד מאוד גדולה, לא פחות. רק דבר אחד אני אגיד על הצפון, שתודה לאל שקרה, הרחיקו אותם לפני צונאמי של אש. לפני צונאמי של אש. ולכן בתיווך לילד צפון יותר קל להגיד, אנחנו שומרים עליכם, אנחנו מגנים עליכם. יש שני דברים. תשלימי.
אני אגיד, והדבר האחרון שאני רוצה לתת, וזה כלי לבני אדם, לא משנה באיזה גובה, אבל זה תרגיל הכי ממרכז ילדים, הוא מה שנקרא מיינדפולנס בגובה העיניים, כשילדים מאוד מאוד צעירים, אפשר גם בגילאים בוגרים יותר, וגם לילד שגבוה ממני בראש, זה יעזור לכולם, כולל המבוגר בחדר, תרגיל מיינדפולנס בגובה העיניים שנקרא גראונדינג. גראונדינג בגובה העיניים, כל מה שאנחנו צריכים לעשות כדי שילד יירגע בתוך החדר, ילדה תירגע וההורה יירגע, למעשה אני רוצה לייצר מיינדפולנס בגובה העיניים, לא ללכת יחפים, לא להוריד נעליים, לערב את כל 5 החושים כדי להיות בכאן ועכשיו, כדי שהדאגות וכל מה שקורה בחוץ יישאר לרגע בחוץ ואנחנו נהיה כאן. כאמור, 5 דברים שאנחנו רואים, בואו נחפש 5 דברים, מה את רואה? מה את רואה ילדה שלי? אני רואה את כוס הקפה שלי, מה את רואה? את רואה את החלון, מה עוד? ככה אנחנו סופרים 5 דברים, ואז 4 דברים שאנחנו שומעים, באותו הרגע יש שקט דממה בחדר, כולם יחפשו 4 דברים לשמוע, להקשיב להם, צריך להיות בריכוז רב כדי לשמוע 4 דברים שונים בתוך חדר סגור. 3 דברים שאנחנו יכולים לגעת בהם, כאמור 3 טקסטורות שונות, אני אגע בסמלה של אמא שהיא רכה ונעימה, ואז אני אגע בקיר שאולי קצת יותר מחוספס, או בנעל של אחי הצעיר, 3 דברים שאני יכולה לגעת, 2 דברים שאני יכולה להריח, ודבר אחד שאני יכולה לטעום. מה שלמעשה עשיתי עם ילד מאוד מאוד צעיר, איחדתי, לקחתי את כל החושים, הפעלתי את כולם כאן ועכשיו בהתמרכזות, כדי להרחיק רעשי רקע. הגיוני? אני רק חושבת שבטח חופר הייתה מלקקת את הקיר, כי הייתה רוצה לדעת איך זה ירגיש. ילד מלקק את הקיר ובעיות סידן, מכירה? אפשר להגיד ששני דברים עצוב מאוד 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 להגיד אותם, אבל הם נכונים. אנחנו קיבלנו שתי מתנות גדולות מאוד במלחמה הזאת. מתנה אחת, זה שאף אחד לא הצליח לאחד אותנו, חוץ מהחמאס. והדבר השני, זה תודה לאל, שמהיום, אני לא אומר עוטף עזה, כי זה כבר אסור שיגידו עוטף עזה, צריך להיות עוטף ישראל, אבל מהיום הם יחיו חיים אחרים, הרבה יותר שלבים. כאילו עד היום אמרו, למה לעבור לעוטף? שם האיכות חיים כאילו זה דיסוננס מטורף. אתה יודע שעכשיו יואב בקטע. את ראית את הבתים שם? זה פשוט פסטורלי, בצורה הכי יפה, הכל שם מדהים ושקט. אתם זוכרים ממי אני נשואה? שהוא כבר שנים מנסה לגרור אותי צפונה או דרומה, והוא עושה לי, אבל עכשיו זה הזמן. אמרתי לו, די, עזוב אותי, אני גדול עליי. הוראות בטיחות נכתבות באש במדינת ישראל, זה פשוט לא יאמן שאנחנו היינו עיוורים למה שקורה שם, עד שזה פגע בנו. אנחנו לא היינו עיוורים. היינו עיוורים, כי הם חיו ככה יום יום. נכון. והיינו עיוורים. אני חייבת להגיד רגע מילה, ואני אומרת את זה מדם ליבי. חשוב לי שישמעו את זה, שגם אנחנו מפה שולחים את תפילותינו, ולא מחר, ולא בעוד שבוע, עכשיו, את כל הילדים שלנו, את כל הסקנים שלנו, את כל הסבים והסבתות שלנו, את האימהות ואת האבות את כולם עכשיו הם צריכים להיות פה, לא עוד שבוע. בבקשה, תנו לנו להתעורר ולראות את כל 240 באמת הגיבורים שלנו. אני חושב שבאמת מי שאחראי על כל המחדלים צריך פשוט לשים את המפתחות, אבל באותה נשימה... רגע, לפני המפתחות אני אגיד שבין החטופים נמצא בן דוד של גיסי היקר, קוראים לו אוהד, הוא ילד בן 9, יחד עם אמו קרן, אז לשלומם ולשלום יתר החטופים שיחזרו הלוואי, לשים את המפתחות או לא. רגע, לפני שאנחנו עסוקים באחריות ממשלתית, יש לנו אחריות היום על גורי האנוש שאנחנו מגדלים בבית, ויש לנו אחריות היום שיותר כבדה מכל דבר אחר, זה להוציא ילדים בלי טראומות מתוך טראומה בוערת. אני חייבת להגיד רגע משהו, אני מבקשת מכל אחת ואחד, אני יודעת שזו בקשה אגואיסטית ורעה אפילו, הייתי בהרבה מקומות בעולם, ראיתי את זיכרונות השואה, ראיתי את ה-9/11, ראיתי אחרי מלחמות, אני חושבת ממש, הייתי ילדה,
הייתי בכיכר רבין כמה ימים אחרי, ואין מקום ששבר לי את הלב, ומקום עצוב וכואב פיזית, אני מדברת רגע על פיזיות, כמו רחבת מוזיאון תל אביב, בית אריאלה, בית המשפט, מי שרוצה את המיקום הבאמת חניה טובה זה חניון גולדה, מרכז החטופים שם, המשפחות, אני ביום שישי הלכתי לעשות שם קבלת שבת, הלכנו כל המשפחה, כמובן בלי הילדות הקטנות שלי, היינו שם איתם, זה המקום הכי עצוב בחיי שאי פעם הייתי שם, וזה החובה שלנו ללכת ולהיות שם, והסיבה היחידה שאני בלי השרשרת שלי, כי נתתי אותה לאחד מהאחיינים שלי, יש לי עוד אחת שצריכה להגיע, אני על זה, בבקשה, כל מי שיכול, לכו תנו להם חיבוק, הם זקוקים, היה לי שם שיחה, אני חייבת לשתף אתכם, אני לא תכננתי לשתף אתכם בזה. אנחנו מכירים את אחד מהחטופים גם, והוא ילד בן 22, הוא עבד במסעדה עם אחי עובד בהרבה מסעדות, עם הרבה מסעדות, והוא מנהל מסעדה, ומי שלקחה אותי לשיחה, בלי לדעת, שתנו לא יודעות את ההקשרים, זו המחנכת שלו. ואני מדברת, אבל אני הייתי בטוחה שהיא מישהי עם המשפחה, עם איך שהיא דיברה עליו, ובשלב היא אמרה לי, את יודעת שאני חינכתי אותו, ובאמת הבכי שיצא ממני, שתדעו שהמורים, אני לא מדברת על משרד החינוך, אני לא מדברת על כל החכמי סרק שלנו, כל הפיונים שעומדים שם. לכו בבוקר, תחבקו את המורות והגננות של הילדים שלנו. אני יכולה להגיד לכם שאני לא הרבה שנים בפרונטלי של החינוך, ואין ילד אחד שעבר אצלי, ואני לא זוכרת את השם שלו. אני לא יודעת הכל עליו, גם היום וכל הזמן, גם פה הם צוחקים עליי, שאני מלמדת היום 12 כיתות, בממוצע 30 ילדים, אין ילד שאני לא מכירה. אני בין המורות הבודדות שנכנסים אליי לשיח, ואני לא פותחת כלום, אני יודעת הכל על הילד, מציונים שזה הכי פחות מעניין אותי, ללב שלו ולדברים שלו, וכל אחד מהילדים האלה יש שם מישהו שאולי הוא לא משפחה, אבל הוא שלנו גם קצת, וזה מדהים, ניהלנו שיחה שתינו מורות, היום, עכשיו אני רוצה אותם פה, בדם ליבי אני אומרת את זה, אני רוצה אותם פה, זה... אז לשלומם ולשלום כל החיילים שלנו, מילואימניקים מסדירים, ושוטרים, ומג"בניקים, ואין, באמת, אין לי מה להגיד. רצינו שיעור בהיסטוריה, ככה מתנהלת מלחמת אזרחים, אין ממשלה, אין שום דבר למעלה שעובד, יש אזרחים שמנהלים הכל, מלחמת אזרחים על הכי אמת בעולם, אז תודה לעם ישראל שהתגלה שוב ברוב יופיו וגווניו היפים והבוהקים ושישמרו עלינו. אני יכולה לספר לך משהו לא מצחיק, משהו אבל שקצת מחמם את הלב? לא, בהקשר, פה. אם נעשי את זה בדקה, אז כן. בדקה. קיבלת. אני חיה, אמרתי, אני גר פה ברחוב הראשי, יש פה מלא ברים ומלא כזה, ויש איזושהי החלטה כנראה בין הברים, אני לא יודעת איך זה קרה, ויש פה הרבה אזעקות, אחרי כל הזקה, שכולם יוצאים, יש פה מסיבה ברחוב, כי על אפם וחמתם אנחנו נמשיך לשמוח, וזה מטורף, ואת רואה פה חבדניקים, ואת רואה פה זקנים, ואת רואה פה ילדים, יוצאים לרחוב פיזית, כל הזקה. שמים מוזיקה בפול ווליום. מהמם. ורוקדים. ואיך אמר לי מישהו מאוד חכם שאני נשואה לו? לא נולד הבן זונה שיעצור את ישראל, וסליחה על המילים הגסות, אתם יודעים שאני לא שמה, אבל המשפט הזה מהדהד אצלנו מלא. זהו. אז תהיו חזקים, חיבוק באמת, אנחנו לוקחות עלינו, קודם כל להתנצל על זה שלקח לנו 5 שבועות לכנס את עצמנו לתוך הקלטה,
אני כן אפתח השבוע תיבת שאלות, תוכלו לשאול כל שאלה שאתם רוצים, אני יכולה להגיד שאולי כל השאלות יש להם בינתיים שאני נשאלתי בכל ההרצאות, בכל המפגשי זום וכן הלאה, השאלות בעיקר שנשאלתי הסתכמו לדבר אחד, האם עשיתי נכון, האם זה היה טוב, נכון. אז עשיתם הכי טוב שיכולתם וזה מצוין, מעכשיו יש לנו רק לקחת ולשנות אם צריך, או לשמור את המצב אם זה המצב שצריך. אנחנו אוהבות אתכם וזמינות עבורכם בפרטי לכל שאלה, התלבטות, סוגיה, עלינו. עוז, תודה על הבית הזה שאתה מאפשר לנו להקליט את קולנו, להראות את פנינו. אגב, עוז, יש פה מלא הקלטות שהוא עשה, הוא פתח את האולפן לכל מי שצריך, עוז, תן את זה קצת יותר טוב ממני. החלטתי לצאת בפרויקט תיעוד והנצחה של כל הסיפורים של אותם אנשים שהיו גם במסיבה וגם חיילים וגם כיתת כוננות בקיבוצים וכל מי שחטפו לו את היקירים שלו וכל מי שרוצה לספר את הסיפור של אותו יום, גם אנשים ששומעים ושומעות אותנו עכשיו, אני מזמין את כולם, פודקאסט סטודיו בראשון לציון, ללא עלות, אני זמין, יש לי ים סבלנות ואני פשוט רוצה להנציח את כל הסיפורים כדי שיהיה לכם ושיהיה למדינת ישראל את הדרך הכי יפה ונכונה לשמור ולהנציח את הדברים האלה. וואו, טוב, אנחנו שנים מאוהבות בך, וכנראה שזה לא לחינם קרה חיבור לבבות המקסים הזה. תודה על המרחב הזה, והלוואי שכל מה שתצטרך להנציח מעתה ועד עולם יהיה סיפורי גבורה על אושר, ואת עדי. והרבה מזה גם זה סיפורי גבורה. אחד היה לי פה שלשום, ואני חייב להגיד משהו. קדימה. הפעם האחרונה שבכיתי, זה היה לא מזמן. וואי, קשה לי. עם הכתבה של הילדים שם. בערוץ 12 עכשיו, אתם ראיתם את זה? היה ביום שישי לדעתי או משהו. היה שישי, היה ממש, שהם סיפרו שם, שמתגעגעת לחברה. שפשוט רעיונות, רק הילדים מדברים. כן, שמתגעגעת לחברה הכי טובה שלה, לבית, שאת יודעת, היה טיפה רעש, הייתה שם ילדה שלא הצליחה להתמודד עם רעש. וזה, אני מפציר בכולם לראות את הכתבה הזאת, זה פשוט, זה ממוטט, אבל זה עוצמתי וזה נכון, זה לא זוועות, זה פשוט לראות עם מה הם צריכים להתמודד, ואיזה עבודה ההורים שלהם עשו מאחורי... כל אחד משהו לוקח מתוך כתבות, לי יש משפט שאמרה ניצולת שואה מבארי, היא בת 86 או 88, סליחה, אני לא זוכרת גילה, בנה נרצח שם, יש לה 6 בני משפחה חטופים, היא אמרה, תודה לאל שאני בת 80 פלוס, ולא נשאר לי עוד הרבה לחיות כדי לראות את הזוועות האלה, אני חשבתי שהיטלר לא יהיה כאן יותר. וזה הולך איתי, מה שנקרא, כאן, בבית החזה, וזה ההבטחה שלי, שאני אעשה כל מה שאני יכולה בחלקת האלוהים שלי, שהיטלר לא יהיה כאן יותר. לא היטלר, לא חמאס, לא אייסיס ולא כולם. תשמרו על הילדים שלכם, תשמרו על עצמכם, תשמרו אם אתם נשים בעורף שהבעלים מגויסים, אם אתן מגויסות, אם הילדים שלכם בתוך משהו, אם אתן רוצות לשאול שאלה, בואו לקבוצת הוואטסאפ, בואו אלינו לפרטי, בואו לאינסטגרם, בואו לאן שאתם רוצים, תקבלו אותנו 24/7. 24/7, מפונים שצריכים עזרה באמת, שאני יכולה לעזור דרך המשרדים ודרך מי שצריך פה בירוקרטיה, דברו איתי באהבה. בבקשה, להתראות. ביי.